הספר שעליו רצינו לדבר הוא זה קליידוסקופ, שכתבה חווה ניסימוב. היא בדיוק בת גילנו, רק שאנחנו התמזל מזלנו ונולדנו בארץ בשעה שהיא נולדה בוורשה. וזה עושה את כל ההבדל בין הביוגרפיות שלנו. זה ספר מקסים, קטנטן, אתם רואים פורמט קטן, ציירה אותו כנרת גילדר, ציורים יוצאים מהכלל נעימים, אבל הוא עוסק בשואה, הוא עוסק בשואה בעיניה של ילדה. ילדה בת 5 בערך, והדברים הכי חמורים מתוארים פה, אבל לכן הוא שהם מתוארים באמת בעיניים של ילדה. בעיניים של ילדה. ניקח עכשיו קטע, אני אגיד, כשמגיע חג הפסח, סבא עוזב אותנו. הוא רוצה לאכול מצה בכלים כשרים ולקרוא בהגדה של פסח. בקליידוסקופ אני רואה את סבא יוסף מצמיח כנפיים ועף מעל החומה לצד של היהודים. הוא לא חוזר אלינו. עכשיו את תתחפשי לי ילדה חדשה, אומרת אמא. יהיה לך שם חדש. ואת תהיי ילדה בלונדינית ויפה, ילדה פולניה. היא עונדת לי צלב קטן על הצוואר. יהיה לך טוב בכפר, היא מבטיחה. יש שם הרבה אוכל, צעצועים ופרחים. היא לא אומרת מתי היא תשוב. טוב, והיא לא שבה, היא לא שבה במשך שנים. היא לא שבה. היא לא שבה, כן, היא לא שבה. רק כתבתי לה מכתבים. ציירתי לה מכתבים עם נקודות, עם קווים. היא קיבלה מכתב שהכל היה שחור מכל הקווים והנקודות. וכשהיא שבה, אז היינו זרות זו לזו. בתום המלחמה. בתום המלחמה. היא התראה אותך? כן, דודתי התראה אותי, כי דודתי שילמה עבורי לפולנים, ודודתי לקחה אותי מהפולנים, ואימא שלי שבה יותר מאוחר, היא הייתה בגרמניה, עבדה כפולניה בזהות שאולה, וכשהיא חזרה, אז אנחנו היינו זרות זו לזו, ממש. באיזה גיל קראת לאמא בפעם הראשונה? זה עצוב, מה שאני אגיד לך עכשיו, כשהיא מתה. לא קראתי לה אמא. לפעמים היא הייתה מסתתרת, היא רצתה שאני אקרא לה אמא, אז הייתי אומרת, איפה את? איפה את? לא קראתי לה אמא. גם בבגרותך? מעולם לא, רק אחרי מותה. אמרתי לה, אמא, סליחה, ואמא. לעיקרה הפולניה קראת אמא? אני לא זוכרת. יכול להיות שגם לא. אבל היא מסרה אותך כדי להציל אותך. ברור. היא מסרה אותי כדי להציל אותי. אז למה החשבון הזה אחר כך לא לקרוא לאמא? לא, זה לא כל כך חשבון, כמו שזה סוג של זרות רגשית, ואחרי שגם כאילו יכולנו להתחבר, בעצם גדלתי במוסדות ילדים, לא הייתי עם אמא אף פעם מעבר לגיל 3. והייתי במוסדות, בקיבוצים, התחתנתי עם בן קיבוץ. עליית הנוער, כן, והיה לי טוב. זו הייתה הילדות המאושרת, מוסד אהבה, בקריית ביאליק, הייתה ילדות. אז עם השנים את הולכת ומתיילדת, נכון? כן, אפשר לומר. מה? אפשר לומר. כי ילדות לא הייתה לך. לא, לא הייתה לי ילדות, ואני באמת, גם עכשיו שנים טובות בסך הכל, באמת. אני כותבת, ואני... את כתבת 5 ספרים, בשני ספרי שירה וספרי פולה. ב8 שנים, 5 ספרים. והכל על העבר ההוא. כן. אבל רק עכשיו עלה על דעתך לספר את הסיפור שלך, מתוך נקודת המבט של הילדה שהיית. למה זה חיכה כל 5 שנים? אני לא יודעת, אבל מה שכן, אני סיפרתי לילדים ולבני נוער ולחיילים ומסעות בפולין. אני כל ה-25 שנה מספרת. אבל לא עלה בדעתי, אני לא ידעתי אם אני אצליח לכתוב לילדים, למרות שזה הכי טבעי לי בעצם. מאוד טבעי לי לכתוב, ויש פה המון ריפוי ותיקון, כי יכולתי בספר לדמיין פה דברים שלא ממש היו. הבסיס אמיתי, אבל למשל אני מתחברת לאמא פה, ואנחנו עולות יחד לארץ, בספר. במציאות לא. אני עולה לבד באונייה, בלי אמא. מה לדעתך יחשוב או יחוש ילד בן, נאמר, 6 או 7, כי זה בערך הגיל, שיקרא את הספר? יכול להיות ש8, 9. מה הוא יחוש? אני חייכתי ורציתי לבכות, אז כשקראתי את זה. אבל התגברתי. אבל מה יחוש ילד קטן? אני חושבת שזה עצוב, אבל עדיין זה... מאוד חשבתי פה על האיך. זה מאוד מרוכך, הוא יכול הילד גם להבין את זה ברמה מסוימת. נכון. והמבוגר יותר יבין את זה ברמה
אחרת, יותר מעמיקה, וגם הנער, ואני חושבת שילד יכול לראות את הקליידוסקופ, כאילו הדברים שקורים בקליידוסקופ, שבאמת הם הקוראים. תודה רבה. תודה רבה. זה הספר, הנה. תודה לכם. תודה שצפיתם בנו, רוני נוימרק, בבקשה. תודה רבה. ירון, אתה מקריא נפלא, כבר אמרו לך? אני מתפרנס מזה.